שלום לכם. ערב יום הזיכרון על הבוקר חבר שלי מתקשר. זה לא יאומן אהרון איך שהתקשורת מקטבת את העם. טוב, זה ברור, אמרתי לו, התקשורת תמיד אשמה, זה לא חדש, אבל מה קרה הבוקר שאתה מתקשר אליי כל כך מוקדם? מה קרה אהרון? לא הרבה, ממש בקטנה. 2 כתבות תמימות מתפרסמות הבוקר באתר אינטרנט ישראלי. הכותרת של הכתבה בראש העמוד הראשית, המתווה שהציע הליכוד לחוק הגיוס. ממש מתחת כתבה נוספת. אנו מרכינים ראש וזוכרים, ישראל מתייחדת עם זכר חללי צה"ל. נו, ומה לא נכון בכתבות האלה? הכל נכון אהרון, אבל חשבת למה הצמידו את 2 הכתבות האלה דווקא היום? בטח אמרתי לו, הכתבה הראשונה התפרסמה בגלל שדנים כעת במשא ומתן קואליציוני בחוק הגיוס, וזה קשור איכשהו לבחורי הישיבות. והכתבה השנייה, נו, זה בגלל יום הזיכרון לחללי צה"ל. עכשיו, חבר שלי כבר ממש כעס, תגיד אהרון, אתה באמת כזה תמים? מה, אתה לא מבין? אתה לא רואה שמישהו מנסה לשסות בנו את הציבור בישראל? מה, הם לא יכלו לחכות עם הפרסום של חוק הגיוס עד אחרי יום העצמאות, דווקא ביום הזיכרון לחבר את 2 הכתבות? אבל למה זה משסה? שאלתי אותו. מה למה? תגיד אהרון, איך אמורה להרגיש אמא שהבן שלה משרת בצבא כשהיא רואה ביום הזיכרון תמונה של בחורי ישיבות בראש אתר האינטרנט שלא הולכים לצבא, וכשמתחת כתוב ישראל מתייחדת עם זכר חללי צה"ל? כן, אמרתי לו, אבל בחורי ישיבות באמת לא הולכים לצבא וזה לא סוד, אז למה אתה כל כך מתרגז? אם אתה חושב שלומדי תורה תורמים לעם ישראל, אתה לא אמור לכעוס, ואם אתה כועס, זה מעיד שאתה קצת אולי מרגיש לא נוח עם זה, אז אולי הבעיה היא אצלנו, לא בתקשורת. אז תרשה לי לתקן אותה. על פי חז"ל, יש 2 אנשים שאין ברייה יכולה לעמוד במחיצתם. אחד בגלל איך שהוא מת, והשני בגלל איך שהוא חי. על הקבוצה הראשונה אמרתי לו נמנים פפוס ולוליאנוס וכל מי שמסר את נפשו ומת כדי להציל את עם ישראל, וזו הכתבה שעוסקת בזכר חללי צה"ל. על הקבוצה השנייה נמנים אלה שחיים בשביל עם ישראל, וזו הכתבה שעוסקת בחוק הגיוס ובבחורי הישיבות. אתה שואל איפה כתוב על לומדי תורה שאין ברייה יכולה לעמוד במחיצתם? בפרשת השבוע. בפרשת אמור, הקדוש ברוך הוא מצווה לקדש את הכהנים ולהבדיל אותם. וזה שנאמר בספר דברי הימים, ויבדל אהרון להקדיש קודש קודשים הוא ובניו עד עולם. תגיד, שאלת את עצמך פעם, מה המשמעות של קדושת הכהנים? מה ההשלכות של ההבדלה שלהם? זה כתוב ברמב"ם. הרמב"ם מתקשה בקושייה עצומה והוא שואל כך, ולמה לא זכה שבט לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה עם אחיו? כלומר, למה הלוויים לא קיבלו חלק בארץ כמו כל השבטים? והוא עונה, בגלל התפקיד. מפני שהובדל לעבוד את השם לשרתו ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ובגלל התפקיד לפיכך הובדלו מדרכי העולם. לא עורכים מלחמה כשאר ישראל ולא נוחלים ולא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא הם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר אני חלקך ונחלתך. אתה מבין? הרמב"ם מסביר שלכהנים אין חלק בארץ ישראל בגלל שיש להם תפקיד. איזה תפקיד? ללמוד תורה וללמד תורה. לכן הם הובדלו מעם ישראל, לכן הם לא נלחמים ולא יורשים. למה לא? כי הם קודש קודשים. כן, זה בסדר, אהרון, אמר לי החבר שלי, את זה אני מבין, אבל איך זה קשור לבחורי ישיבות מהכתבה באינטרנט? גם על זה אמרתי לו, הרמב"ם עונה, אבל בסעיף הבא. רק תקשיב, כותב הרמב"ם כך, ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי עולם, אשר נדבה רוחו אותו והבינו מדעו, להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו, לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשהו האלוהים, ופרק מעל צווארו או לחשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם. אתה יודע מה אומרים על אדם כזה? הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. עכשיו יותר ברור אמרתי לו, זה הקשר. מהסיפור על פפוס ולוליאנוס חז"ל לומדים שמי שמת בשביל עם ישראל, אין שום ברייה יכולה לעמוד במחיצתו והוא קודש קודשים. ומפרשת השבוע למדנו שמי שחי בשביל עם ישראל גם הוא מתקדש קודש קודשים. זה בגלל איך שהוא חי וזה בגלל איך שהוא מת. זה בגלל הכתבה על חוק הגיוס וזה בגלל הכתבה על הנופלים. עכשיו אתה מבין למה אני לא מבין, למה אתה מתקומם?
עד שפעם אחת אמרתי לו, התקשורת מדייקת, אתה כועס? האתר שכל כך הרגיז אותך הוא האתר הכי יהודי שיש. הוא הציג בצורה הכי אמיתית את שתי הקבוצות שמקודשות בעם ישראל. מצד אחד את אלו שמוסרים את הנפש שלהם על היהודים, ומצד שני את אלה שמוסרים את הנפש שלהם על היהדות. ואולי בגלל שהרוחניות יותר חשובה, הם גם שמו את הכתבה על בחורי הישיבה דווקא בראש העמוד. האמת, החבר שלי לא נרגע. זה נכון, אהרון, אותי אתה לא צריך לשכנע, אני מסכים לגמרי. הבעיה היא שאת הכתבות האלה קוראים גם כאלה שלא חושבים שהקבוצה השנייה חשובה כמו הקבוצה הראשונה. אתה צודק, אמרתי לו. אבל גם את זה אפשר לשנות. כתוב בפסוק, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. יכול להיות שכשהאנשים מהכתבה הראשונה יחשבו שהאנשים בכתבה השנייה הם קודש קודשים, זה יגרום שגם האנשים מהכתבה השנייה יחשבו ככה על אלה מהכתבה הראשונה. הבנת? שבת שלום.